Thank you.
Thank you.
Yay! Thank you.
טיול של פעם בחיים.
Thank you.
יש לכם אפשרות לבאנר. כן, אתם יכולים לבוא ואז באנר, להרוויח כסף קצת. שנת הערוץ ברור.
Thank you.
Ya, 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 ya
זה הבעיה שוב של הממשלה שלכם, חברים. אין משרד הסברה, אין כלום. זה גם נכון. מניח את זה פה. לא יאומן איך אנשים לא מבינים את זה. מוכר להם שטויות, רפיח, מה רפיח? מה יש ברפיח? יאללה, יש לך שוט לבאנר. Thank you.
כן, אבל מחצית שנייה כבר נשבר החום. Oh!
מי זה מעניין? מה אתם גייז? Come on!
Thank you.
הרבה לפני שנות ה-90 לדעתי. לא, הרבה לפני.
Thank you.
סלם סלם Come on, come on, come on.
נו, באמת. תראי שם כבר 4 דקות בתוך התוספת. Thank you.
בקורא ובחד, שוכר טוב.